לצידי הולכת לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט. אמא, מי את כולי עוטפת בחום של... יום הולדת של שושי, בת הגדולה שלי, מזל טוב, עד 120 שנה, עם אושר ואושר והצלחה בחיים, וגם הרבה אחד מילדים שלך. אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, יפה הר סיני, אמא שלך. אחותי היקרה שושי, אני כל כך שמחה שאני פה, ליום הולדת ה-60 שלך אומרם. אני זוכרת מילדות, תמיד הייתה אחות הגדולה, ולמדתי ממך המון, איך להתאפר ולשים לק. ואני לא אשכח את התקופה שהייתי יורדת בבנק והייתי באה לך בצורה ומחפשת לך בארונות ומחפשת דברים טובים, ואוכלת את האוכל שלך של העדשים עם הפטריות. לך תמיד טוב, אמן, ושלח נחת מהילדים המאמנים שלך והנכדים, אמן. אוהבת את כולכם ברמות. הרבה חיבוק ואהבה מבעלי הרצל ומקווין וקלתי אליסה וקרן ולאה, אוהבים אותך. יום הולדת שמח, עד אין סוף, עוד חצי השני בבריאות וטוב, אמן. שלום, אחותי הגדולה, שלך מזל טוב עד 120, הרבה אושר מכולם, מאח שלך המרוקאי. ביי. מזל טוב ליום הולדת ה-60, 60 זה רק מספר, זה רק בראש, ושיהיה לך נחת ואושר מהילדים, מהנכדים, מהנכדות, ואיך אומרים, חיים הממשים מתחילים בגיל 60. אוהבת אותך, מזל טוב. היי שושי, האחות הבכורה היקרה שלי, המון המון מזל טוב, בהגיע לגיל 40 ו-20 שנות ניסיון בנוסף לכך. אנחנו המון המון אוהבים אותך, שמחים בשמחתך, שיהיה לך המון המון נחת מכל מה שעשית, המון אהבה מהילדים, משפחה, מכל הסובבים אותך, בריאות, שיהיה לך רק טוב אחותי היקרה, נשיקות. שושי, את אומנם בת 60 ואת יכולה להסתכל בגאווה לאחור ולראות את כל מה שעשית ותרמת למשפחה שלך ולסביבה ולהמשיך בזה עוד הרבה הרבה שנים. מזל טוב לאחותי הגדולה שושנה, אני מאוד אוהב אותך, את האחות הגדולה, אני האח הקטן, ותמיד בתור ילד אני זוכר שתמיד דאגת לי ועזרת לי הן בשיעורים, הן בהרבה אטרקציות, היית לוקחת אותי לקייטנה בחופש הגדול, יש לנו קשר מאוד מיוחד, תמיד אנחנו יודעים לדבר על דברים ברומו של עולם, מלב אל לב, יש לך אהבה אינסופית, רצון לתת, רצון להעניק בלי גבולות, אני אוהב אותך, מזל טוב, עד אין סוף, אוהבים אותך. מזל טוב שושי. אני אוהב אותך מאוד, את תמיד דואגת לי וליהודה וקונה לנו מה שאת תמיד רוצה שיהיה לנו הכי טוב ושיהיה לנו שמח, ואני מאוד מעריך את זה. את תמיד דואגת ואוהבת, ואני מאוד מאוד מעריך את כל האהבה ואת הדאגה שלך, ושלך מזל טוב והרבה שמחה. מי את כולה נותנת בלי צל של חרטה ונשמתה אליי קרובה, אמא יקרה, אף פעם לא נשברת, אף פעם לא טועה את הדמעה שלי מוחה, אמא. היי חלה, יום הולדת שמח, I love you. אני רציתי להגיד לך שאני זוכרת כל הפעמים שעשית לנו כל הדברים כמו אוכל ויצאת איתנו, וזה היה הכי כיף בעולם, ואני יכולה עליך ורציתי שאני כל הזמן אהיה על ידך וגם בשביל היום הולדת שלך, אבל אנחנו יכולים ככה, ונשיקות ומלא חיבוקים, ויהיה לך שנה מאופלפת מאולפת, וכל הזמן יש
שמחה והרבה אושר והצלחה, ואני מקווה שיהיה לך כיף השנה. נשיקות. היי חולה שושי, יום הולדת שמח, עד 120 שנה, אני אוהבת לך מאוד ואני מסרת לך דש וחיבוקים ונשיקות, ואני מאוד רוצה שאני אהיה איתך ועם כל החגיגים היום, אבל אני פה באמריקה. אני גם רוצה להגיד לך שאני כל כך אוהבת אותך ואני מאושרת עם כל האהבה שאת נותנת לי ולכל המשפחה, ואני זוכרת כל הפעמים שנתת לי אהבה וגם שניצל וגם היה לנו איזה כיף עם טל ויעל במקלחת עם כל המשחקים וזה, וכל הזמן את נותנת לי פינוקי, ואני אוהבת לך מאוד את הדודה שלי, ורק יש אחד בלב שלי וזאת את, ואני מקווה שהיום הזה יהיה כיף ושתהיי שמחה כל החיים שלך ובריאה וכל הדברים מוצבים. אז יום הולדת שמח. אני רציתי להיות איתך אבל לא יכולתי, אבל אני מקווה בפעם הבאה אני אהיה איתך, אוקיי? ביי, love you. Love you! היי שושי, אושר ואושר, בריאות וכושר, הצלחה, אוהבים אותך, הכי בעולם, הדודה מיוחדת, תמשיכי להיות כמו שאת, מצחיקה, מגניבה, לא נשכח לעולם את זה שהיית תמיד שומרת עלינו כשהיינו קטנות וגידלת אותנו, ואני ספציפית לא אזכח שכל פעם שאת נפגשת איתי אז אני מזנקת לי בשיער ועושה לי נעים. נכון, הדודה עושה נעים בשיער. אז אנחנו יכולות לך שיהיה לך רק טוב וחיים מאושרים ושכולם ימשיכו לאהוב אותך ולהיות סביבך, ואנחנו אוהבות אותך הכי בעולם. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב שושי! 3, 4 היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת שושי, חג לה שמח וזר לך פורח, היום יום הולדת לשושי. שושי, המון מזל טוב, הולדת 60, מאוד מרגש. המון שמחה, בריאות, אושר, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. נשיקות, היום תגיד לשושי מזל טוב. מזל טוב! אמא היקרה שלי, כשישבתי לכתוב לך כמה מילים לקראת יום הולדת ה-60 שלך, התלבטתי מה הדרך הנכונה להביע את הרגשות שלי. אז חשבתי שאולי הדרך הכי טובה היא לספר לכולם כמה את מיוחדת וכמה האהבה שאת נותנת לנו ילדייך היא בלתי סופית וזה מורגש כל יום מחדש. עוד שהיינו ילדים, תמיד דאגת לנו שלא יחסר לנו דבר. עשית כל שביכולתך כדי לדאוג לכל מחסורנו ותמיד היית קשובה לרצונותינו, דאגת וטיפלת וטיפחת אותנו בצורה בלתי נתפסת. לא ניתן אפילו לבקר אצלך היום לדקה, לשים משהו בלי שישר פותחת שולחן ודואגת, ואין מצב שיוצאים מהבית שלך רעבים. את זה כולם כבר יודעים. את האהבה והאכפתיות שלך והאכפתיות הבלתי סופית שלך את מעניקה לכולם. אז אמרתי שאולי כדאי לספר דווקא על האהבה והחמלה שאת נותנת לאסתר, אחותי. ההענקה שלך לאסתר עד היום, בלי לוותר ולהילחם כל יום מחדש על הטוב ביותר עבורה, זה משהו בלתי נתפס עבורי. זה מתחיל בכך שהתעקשת שאסתר היא תגור איתנו בבית, ושום אפשרות אחרת בכלל לא נלקחה בחשבון. וזה ממשיך בכך שהקפדת לעבוד עם אסתר בעצמך. אין לך מושג כמה אני מעריך ומעריך אותך על זה. בשלב זה כבר די ברור לי שאני לא אוכל לספר את כל הטוב שבך בכמה דקות. אז האמת שזה בא לך כל כך טבעי, ואין לי ספק שגם
בלי מילים, פשוט כולם יודעים, כי כולם סובבים אותך ומלווים אותך בכל חייך כל הזמן. אז, אמא היקרה שלי, אני רוצה לאחל לך לקראת יום הולדת ה-60 שלך עוד הרבה שנים טובות ומאושרות. שתדעי ליהנות יותר מהחיים ותדעי את הדרכים לחיות חיים קלים ומאושרים יותר. אני אוהב אותך בלי סוף ומאחל לך כל הטוב שבעולם. עידו. עברו חלפו 60 שנים, בהן חווית קשיים והצלחות, חולי ובריאות, עצב ושמחות. מי ייתן שב-60 השנים הבאות תחווי רק בריאות, רק הצלחות ורק שמחות. תפרגני לעצמך לבלות וליהנות יותר, ועל הטיול לחו"ל בכל שנה לא לוותר. שתזכי להצניף נכדים נוספים ונינים, כי זה ממתק החיים. נשיקות וחיבוקים לעולמים. המתעסק. לסבתא שושי היקרה, היום חוגגים כולנו רק לך יום הולדת 60. שיהיו לך חיים מאושרים ושתטיילי במקומות רחוקים. אוהבת אותך בוטם רן. סבתא היקרה שלי, אוהבת אותך, נותנת לך חיבוקים. אני אוהבת אותך ומנשקת אותך, אף פעם אני לא אוהבת אותך. סבתא, שתלכי בדרך הפרחים ולא בדרך הקוטים שלך מבתי וכולם יאהבו אותך ורק לך יהיה הכי כיף בעולם. סבתא יקרה, אתה הסבתא הכי אהובה עליי בעולם. סבתא, אני אוהבת אותך מכל הלב. אני אוהבת אותך ואני אוהבת אותך וסבתא סופיה, אני אוהבת אותך ואני אוהבת ואני אוהבת אותך. יום הולדת! יום הולדת! יופי! אמא שלי, אני אוהב אותך ואני רוצה להודות לך על כל ההשקעה שהשקעת כל השנים בכולנו, בילדים ובנכדים. מאז שאני הייתי ילד קטן אני זוכר את ההשקעה המרובה, ועד היום שאת משקיעה בנו כל שבוע, כל שבת, כל חג, תמיד מתקשרת, דואגת. אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד רוצים להודות לך על כל השנים האלה. מאחלים לך יום הולדת שמח עד 120 ובריאות שלמה, שתרבי איתנו נחת ואושר, אריכות חיים ואושר כל השנים שיהיה לך, שתהני מהכל ואוהבים אותך. יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! מזל טוב שושי, יום הולדת שמח, הרבה אושר, בריאות ואהבה. תהני מהמשפחה המקסימה שלך, אנחנו אוהבים אותך המון, שתהיה לך אחלה יום הולדת. יום הולדת שמח! אוהבים אותה בחיבוקים. למי? את מי אתם אוהבים כל כך? את סבתא? את סבתא שושי? סבתא שושי! שמח! אמא, אני מצדיעה לך, את מושלמת, האמא הכי טובה בעולם, ואני מאחלת לך את כל האושר בעולם, חיים ארוכים. אני כל כך שמחה שאת האמא שלי וסיבכת לכאן לטקס שלי, וזה מאוד מרגש אותי, ואני מאוד אוהבת אותך וכל המשפחה, ואת האמא הכי טובה בעולם, ואני מתה עלייך,